טוב, היום אנחנו חורגות ממנהגנו, ואני מארחת את פוחי בפינת הכיתורים של מיכל שטורחן. אז שלום פוחי, על מה את רוצה לקטר? שלום. קודם כל אני רוצה לקטר על זה שבקונספט לא חייבת להיות פינה. בקונספט של מיכל ושלי חייבת להיות פינה. לא, לא, זה קונספט שלך ושלי, ואני מתנגדת לפינות. אז יש לך בעיה מכיוון שהקונספט הוא פינה. ועכשיו okay. בפינת הכיתורים של פוחי, היום אני אקטר על העץ שקוראים לו וושינגטוניה, הנה הוא פה. זו וושינגטוניה. ופוחי. כן. העץ הזה הוא ממשפחת הדקלים, אני חושבת. הוא עץ ממש ממש מעצבן. כי כאן הוא נמוך, אז יש לו עוד טיפה צל שהוא קרוב, אבל שם, תראי את העץ ההוא, עץ גזע ריק, ולמעלה יש את אותו גודל של העץ שפה, הוא לא עושה צל, וחוץ מזה יש לו זרעים, הוא מזריע את עצמו על כל צעד ושעל רענן, גדילה וושינגטוניה חדשה. זה עץ ממש ממש דוחה. בקיצור, זה לפי מה שאת מבינה, את נורא שונאת את העץ הזה. אני לא אוהבת אותו באופן בסיסי. נגיד, זה עץ טוב, זה עץ חרוב, הוא עושה הרבה צל. הוא גם נותן פרי. הוא נותן פרי, הוא עץ ידידותי, הוא עץ נחמד. מה, מישהו מתקשר אלייך? עשה לי בת קול בתחת, אוי אוי אוי. טוב, את זה אנחנו מורידים או משאירים? מה שאת רוצה. ותכף אנחנו תגידי לו שאנחנו בפינת הכיתורים. עכשיו אנחנו עסוקות. אנחנו בפינת הכיתורים. ביי, ביי. פוחי תפסה למיכל את פינת הכיתורים. אבל פוחי, למה את מתנגדת כל כך לפינות? מה אני צריכה פינה? כאילו, פינה זה משהו קונספטואלי, זה לא, את לא צריכה להראות פינה כדי שתהיה לך פינה ברדיו, את מצלמת אותה על פינה? לא. כן, לא. מיכל ואני, הקונספט הוא פינה, ורק בפינה מקטרים, זהו. לא, בפינה זה עונש, את זוכרת? בבית ספר לך תעמוד בפינה. בדיוק, כיתורים. אוקיי, אז זו, זה מה שיש לי להגיד. טוב, ובזאת סיימנו? הנה, יש פה עוד תמונות של אנשים, ראית? כן, אוי, עכשיו אני רואה, כן. והם נמצאים בפינה. הם לא באה. תמנה.